זה חיים סטון. אז איך הכל התחיל? הכל התחיל בקהיר שבמצרים ב-1923, כאשר רבקה ומרקו הביאו לעולם תינוק קטנטן, שמנמן ומתוק בשם חיים סטון. גדל הילדון והפך לגבר מסוכס וחתיך, גבר שובה לבבות שהצליח לכבוש את ליבה של אלמה צעירה ויפה, דבורה נחום. חיים ודבורה, זוג הרפתקן צעיר ונמרץ שחיפש אתגרים, החליט לעלות יחד לפלסטין ולהיות שותפים בהקמת מדינת ישראל. מי אם לא חיים מתאים יותר להקמת מדינה ולקחת את העניין ברצינות ועל הכתפיים שלו. חיים שלנו, בחור חרוץ, חברותי, מנהיג מלידה ושאפתן. אמנם ידע לעבוד קשה, אך כשמו כן הוא, ידע גם לעשות חיים. סיים חיים להקים מדינה, הוא פנה להקים משפחה. לא הסתפק ב4 ילדים וקיבל גם נכדים ונינות. פרויקט הקמת משפחה עוד לא תם ונשלם. ועוד שנים על גבי שנים ימשיך להתפרס על פני המדינה. זה יתמקם ויחיה בצפון, זו במרכז תבנה משפחה, וזו בדרום תבנה את ביתה. ומאז ועד היום נהנה חיים להעביר את זמנו הפנוי בהנאות הקטנות של החיים, ובעיקר לבלות בחיקה של משפחתו האוהבת. אוהב לרקוד, אוהב לצחוק, אוהב להתרגש. אני בטוח שכל הילדים והנכדים זוכרים ויזכרו את הדרך שעברנו כולנו ביחד. בשמי ובשם כל המשפחה אני רוצה להגיד לך תודה על הכול. אנחנו אוהבים אותך. והכי חשוב, שומר על כושר ובריאות. ועל כן אומר לחיים. Thank you.